אחד שאומר, אני לא חטאתי, לא עשיתי כלום, תשמע, אני סך הכל בן אדם טוב, יש לי לב מצוין. מה זה לב מצוין? יש לי לב טוב, אני לא מזיק לאף אחד. קודם כל, מי אמר שאתה לא מזיק לאף אחד? זה אתה אומר לשיטתך, אם נבדוק בהלכה לא כל כך בטוח שאתה לא מזיק לאף אחד. אתה מבין בכלל בהלכות לדעת מתי אתה נקרא גזלן וגנב, אפילו אחד שמשתמש בחפץ של חברו בלא רשותו, הוא שואל שלא מדעת גזלן הווה. אחד שלוקח לחבר שלו את המפתחות, את הארנק, הניח אותו והכביל לו את הארנק. אמר, אני רוצה לחנך אותו, הוא נהיה ממשרד החינוך. אני חייב לחנך אותו שלא יזרוק ככה את הארנק שלו, שלא יזרוק את המפתחות ככה, שיהיה יותר אחראי על מעשיו. לקחת את הארנק בוודאי בכוונה אחת, רק למתוח אותו ולהחזיר לו. אתם יודעים מה נקרא האיש הזה? הגנב הכי גדול שיש בהלכה. למה? המדרש אומר לא תגנוב ולא תגזול, לא תגנוב על מנת למייקת. מה זה על מנת למייקת? על מנת להציק לשני. זה נקרא גניבה. ולמה אני אומר שזה הגזל הכי חמור? אתם יודעים למה? אני אגיד לכם למה. כי על כל גזל שאדם גוזל, הוא יעשה תשובה. פה אפילו אין לו אהבה מילה לעשות תשובה. מה עשיתי? סתם, כך. הוא עושה תשובה? לא עשיתי כלום, לקחתי, החזרתי. הוא עמד וביקש סליחה מאותו אחד. הוא הרים עיניים למעלה. רבותיי, בגזל צריך פעמיים סליחה. אחד מהאדם, שעשית עבירה בין אדם לחברו, ושתיים, לעבוד ובקש מחילה, מה שבחור שציווה לו לגנוב. מישהו עשה את זה? מי חשב על זה בחיים? סתם צחקנו. צחקנו. אין בזה צחוק, לא תגנוב על מנת למיקד, על זה זה מדובר. חטא שלא עושים עליו תשובה הוא הכי מפחיד בעולם.